מה קרה בעשרה בטבת? החל המצור על ירושלים בבית ראשון. בא מלך בבל, אומר הפסוק בספר חזקאל, מה מלך בבל בעצם היום הזה, בעשירי לחודש העשירי בעצם היום הזה, שמח מלך בבל על ירושלים, נו, ובאיבן מסביבה דייק, אומר הפסוק בספר מלכים. בנה מסביבה חומה, בנה מסביבה מצור, והעיר נכנסה למצור. רבותיי, בית ראשון היה בחורבנו 70 שנה. אחר כך הוא נבנה. המצור היה בעשרה בטבת, שנתיים וחצי על פי דעה אחת, 3.5 שנים על פי דעה אחרת, היה מצור על ירושלים. היה מצור. אחרי 3.5 שנים, ט' בחודש תמוז, נפרצה החומה, נכנסו בתשעה באב, נשרף בית המקדש. לאחר שנבנה הבית השני, היה תענית עשרה בטבת? היה תענית עשרה בטבת? לא. היה תענית בט' בתמוז? לא. היה תענית בתשעה באב? לא. לא, נבנה הבית. שכחנו מכל התאריכים. נחרב הבית השני, מתי הוא נחרב? בתשעה באב. מתי נפרצה החומה? מתי? מתי נפרצה החומה? 17 בתמוז. מתי החל המצור בבית שני? ביום חבית בחודש ניסן. אז החל המצור. אתה לא שומר חבית בחודש ניסן. מה אתה שומר? עשרה בטבת. למה עשרה בטבת? עשרה בטבת זה בית ראשון. מה עכשיו אתה שומר אותו? מה אתה שומר? מה יש לך לשמור? זה בית ראשון. בית ראשון נבנה כבר השני, שכחנו מכל התאריכים האלה. אז מה אתה שומר? זו השאלה שכל המפרשים שואלים. חוץ מזה, בעשרה בטבת לא קרה כלום. התחיל המצור על ירושלים. התחיל המצור שנמשך 2.5 או 3.5 שנים. לא קרה שום דבר בירושלים. ירושלים הייתה שמחה, היו חתונות, והיה בריתות, והיה בר מצוות, ושמחה וססון, הכל בסדר גמור. לא רק זה, כתוב בחזל, אני אקריא לכם מאמר חזל, ביאלקו שימויני, או תו תו רשתת. כמעט אותו רשאי, כשבא אותו רשאי ממלכים לירושלים, דימו ללוקדו בזמן מועט, והקדוש ברוך הוא ימחזק את אנשי ירושלים עד השנה השלישית, אולי יחזורו בתשובה. והיו גיבורים בירושלים עד אין חקר, והיו נלחמים עם הכסדיים ומפילים מהם חללים הרבה. והיה שם גיבור אחד ושמו אביקה בן גברתי, שהיה מקבל החיל מקלים באבנים גדולות להפיל את החומה, היה מקבלם בידו ומשליחם על בני החיל והורג מהם הרבה. שמעתם? איך היו פעם עושים? היה חומה, זרקו עליה עוד אבן, עוד אבן, יפה מאוד. זה מה שהם עשו, לנענע את החומה עד שהיא תיפרץ. היה שם בריון אחד, אביקה מגברתי, היו זורקים אבן למעלה, היה תופס אותה, ומה עושה? וופ! איך קוראים לזה? כיפת ברזל. מכירים כיפת ברזל? הוא שולח, הוא עושה טק! צריך לזרה. יפה מאוד. עד שבסוף, אומר המדרש, הוא תפס כזה כושר גופני, שהוא כבר לא השתמש עם היד. אתה יודע מה היה עושה? ביתה ברגל! הכנית ביתה, טק! הרים את הביתה, הוא אומר, ישר לתוך הקורה. יפה. מכה אחת בפנים! פתחת בבוקר עיתון, כותרת ראשית. 150 בבליים נהרגו אתמול במתקפות של אביקה בן גברתי. אין נפגעים לכוחותינו. למחרת, בסייעת הנשמיה בנס גדול למעלה מגדר הטבע. אביקה בן גברתי תופס 300 אבנים, 200 ברגליים ו-100 בידיים, 700 הרוגים לבבליים. חסד השם ניסים למעלה מגדר הטבע. ברוך השם, מזמור לתודה, הריעו להשם כל הארץ, כותרת ראשית בעיתון. ככה זה נמשך 2.5 או 3.5 שנים. ניצחונות! עד שבשלב מסוים הבבליים החליטו לפרוש וללכת מירושלים. די. הרימו דגל לבן, הולכים הביתה, זהו. בסוף היה עם פרעה, לא מכנס סיפור, חזרו בחזרה. עד שנחתמה הגזרה, ויום אחד הלך אביקה בן גברתי על החומה, היה בטוח שהוא, מה שנקרא, הבריון של השכונה, ולא פחות ולא יותר. באה רוח, ברוח, ופשוט איבד שימוי משקל, וצלח למטה. זיכרונו לברוכה, הלך כיפת ברזל. אין כיפת ברזל. אין כיפת ברזל, ירו, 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 בט' בתמוז נפרצה החומה. זה הסיפור. שמעתם? יפה מאוד. רבותיי, בעשרה בטבת קרה משהו? מה זה קרה?
שלוש שנים כל הכותרות, מזמור לתודעת נס בטבע, למעלה מגדר הטבע, 100 הרוגים, 200 הרוגים, 500 הרוגים, כל הכותרות של העיתונים, ברוך השם, בסייעתא דשמיא, ניסים למעלה מגדר הטבע, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, הקדוש ברוך הוא כל כך מחבב אותנו, ניסים על זה, אביקה בגברתי, יאריך השם, כולם עשו לו משברך בעלייה לתורה, יברך את הבריון שלנו, אביקה בגברתי, שיאריך השם בטוב ושנותיו בנעימים, שיהיה לו מלא כוח, בעזרת השם יסיח הלאה, ידברה מתוכתנו, למתחקרבנו, יבחר לנו, לתגאון לחתנו, את גאון הצלע, אשר אהב סלע, לא השם, הכל בסדר גמור. הכל תורם, נפלא ביותר, ברוך השם. יפה מאוד. עד מתי? נגמר הזמן. אז מה אתה שומר עשרה בטבת? עשרה בטבת לא קרה כלום. כלום לא קרה. מתי קרה? כשאביקה בן גברתי מת. אז קרה. אז למה אתה עושה לו יורצייט בעשרה בטבת? תברר מתי היורצייט של אביקה בן גברתי, תלמד עליו משניות, וזהו, נגמר הסיפור. מה אתה חוגג פה עשרה בטבת? טוב. חוץ מזה, רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. עשרה בטבת זה בית ראשון. אנחנו לא שומרים תעניות של בית ראשון. אתה שומר תת בטבת, תת בתמוד? לא. אז מה אתה שומר עכשיו עשרה בטבת? זה בית ראשון. בית ראשון נגמר, נבנה מחדש, בית שני. אז מה אתה שומר אותו? טוב, אלה השאלות שאנחנו בעזרת השם רוצים להבין. שאלה נוספת. כותב רבי דוד אבו דרהם, התענית הזאת, אם חלה בשבת, מתענים בה בשבת. היא לא חלה היום בשבת. אבל אם היא חלה בשבת, מתענים בה בשבת. היא חלה ביום שישי ונכנסים לשבת מעונים. נכנסים לשבת מעונים. למה? מה קרה? אם לא יבוא חס וחליל המשיח, ואני לא מאמין שזה לא יקרה. לא מאמין שיש דבר כזה שהמשיח לא בא עכשיו. בשנה הבאה, שוב פעם, יום שישי, שוב פעם, עשרה בטבת, ביום שישי, בשנה הבאה, תשפ"ה. מתענים ביום שישי, מחר חמש בבוקר מתחיל תענית. עד מתי? בחמש בערב ערבית. הכוס הראשון שתשתה זה כוס יין. זה הכוס הראשון שתשתה. מה קרה? שום תענית אתה לא מתענה ביום שישי, רק התענית הזאת. איזה תענית מדי רבנן אתה תא משבת? אומר אבו דרהם, התענית הזאת אתה מתענה גם בשבת. מה קרה? מה מונח כאן? רבותה, אני רוצה לומר דבר אחד. כותב החתם סופר, וכבר הזכרנו את זה, אומר החתם סופר בשם ספר קרניים, של מקובל גדול שלא יודעים את שמו, אבל עליו יש פירוש של דן ידים, של רבי שמשון מאוסטרפולה. דע לך, שבאותה שנה שצר מלך בבל על ירושלים, בעשרי לחודש העשירי, בעצם היום הזה, באותה שנה ישב הקדוש ברוך הוא עם פמליה שלו ודן, אם להחריב את בית המקדש או לא. ונתן ארכה של שנתיים וחצי כדי שנשוב בתשובה, או שלוש וחצי שנים כדי שנשוב בתשובה. אחרי שלוש וחצי שנים לא שבו בתשובה, הכותרות בישרו, ברוך השם, הצלחה למדה מגדר הטבע, הלכו עם הקדוש ברוך הוא בקרי, והקדוש ברוך הוא גם הלך איתנו בחמת קרי, והחריב את בית המקדש. ומאז, בכל שנה ושנה, ביום עשרה בטבת, יושב הקדוש ברוך הוא עם פמליה שלו, ודן אם השנה ייבנה בית המקדש או לא. אומר החתם סופר, תעניות על דברים שקרו בעבר לא מבטל שבת. מה זאת אומרת? תשעה באב נחרב הבית, זה קרה בעבר, לא מבטלים על זה שבת. אז התענית תמחלה בתשעה באב, עובר לעשירי באב. 17 בתמוז, על מה התענית? על פריצת החומה, דבר שהיה בעבר. על דבר שהיה בעבר, מה אנחנו עושים? נדחה התענית הזאת לאחר השבת, ליום ראשון. צום גדליה, חל בשבת, עובר לראשון. זה מה שקרה, שהרגו את גדליה, והתחיל אז הגלות. הוא אומר, עשרה בטבת זה לא על דבר שכבר היה, אלא על מה? על דבר שיהיה. איזה צום אתה מתענה על מה שיהיה חוץ מיום הכיפורים? מה קורה לבן אדם שחולם חלום רע? מהחלומות האלה שמתענים בהם, אתה מתענה גם בשבת. למה? כדי לבטל את החלום הרע שחלמת. לבטל גזרות הבאות מתענים גם בשבת. וביום הזה, עשרה בטבת הקדוש ברוך הוא דן, השנה פ"ד ייבנה בית המקדש. השנה פ"ד יבוא משיח. על זה הוא דן מחר. מחר מאחר ב-6:40, הנץ החמה, הוא יושב לדון על כניסת השבת. ייבנה בית המקדש או לא? מחר זה היום. אז מה צריך לעשות? צריכים לקרוע את השמיים. צריכים לקרוע את השמיים, אי אפשר להשאיר את זה ככה.
למה אני אומר לכם שזה ככה? בגלל שהשבוע התעוררתי לדבר הזה. רבותיי, תחשבו מה שהיה אז, קראנו מדרש. אנשים בתוך ירושלים לא שמו לב. יש לנו ניצחונות. והמשיכו את שגרת היום. התחשוב רגע. יש מצור מסביב לירושלים. הקדוש ברוך הוא עושה לך ניסים. אביקה בן גברת יורג מהבבליים. אבל תחשוב רגע. הקדוש ברוך הוא סגר את ירושלים ושם עליה דייק, שם עליה מחסום. תחשוב מה זה. אנשים לא הסתכלו על זה. על מה הסתכלו? יש ניסים, ברוך השם. יש ניסים. רבותיי, בואו תסתכלו בבקשה. לא אנשי אתרא קדישא בני ברק. לא אתרא קדישא ירושלים. בבקשה תסתכלו. תושבי הצפון והדרום. כמה הם? עוד מעט 3 חודשים. האנשים לא בבית. אנשים לא בבית. ניסיתם פעם לגור עם ילדים בתוך חדר וחצי בבית מלון? חדר וחצי בבית מלון, אבא, אמא ושלושה ילדים בחדר אחד. איפה שאתה הולך, אתה נתקע במישהו. תחשוב רגע. אתה מבין איפה הם סובלים? אתה מבין? 300,000-400,000 איש לא בבתים שלהם. תחשוב על הילדים שלהם. ילדים שומרי תורה ומצוות שצריכים להיות בתוך בתי מלון כאלה שאנחנו לא היינו הולכים לשם גם בשעות שלום לא ללכת שמה למקומות האלה להיות שמה בשעה כזאת של מלחמה אם הילדים יחזרו הביתה מה עושים זוג שחי בתוך כלוב של טוקים חיים בחדר של 20 מטר מה אתה עושה כל רגע? שלום לאשתך, שלום לאשתך. מה אתה יכול לעשות שם? אנשים בלי עבודה 3 חודשים. חשבתם על זה פעם? חשבתם? זה היה הדור ההוא. ברוך השם, יש ניצחונות. היום זרקו 30 טילים בבת אחת. 30 טילים. ברוך השם, כיפת ברזל הורידה את כולם. ככה אמרו לי, אני לא מאוד כאן. אבל ככה אמר לי היום מישהו. 30 טילים, הכל נפל. אביקה בן גברתי, ברוך השם, חסדי הבורא יתברך. כל בוקר אתה פותח רדיו, הותר לפרסום. הותר לפרסום! אתם יודעים מה זה הותר לפרסום? זה אלמנה, זה הורים שכולים, זה ילדים יתומים. תחשבו, הייתי השבוע לנחם אבא כזה. תחשבו, תחשבו מה זה. הותר לפרסום, ועוד הותר לפרסום, ועוד הותר לפרסום, ועוד הותר לפרסום. מה הותר לפרסום הזה? זה אלמנות ויתומים והורים שכולים, וילדים ואחים ואחיות ומשפחות. ומי שיש לו 2-3 ילדים בצבא, הוא מסוגל לישון? הוא ישן עם הטלפון בטוח. כל טלפון. ומישהו מתקשר אליו בטעות באמצע הלילה. הוא מצדק! מי יודע מה זה? אתה יושב בשקט? כן, ברוך השם, אביקה בן גברתי. יש לנו חומת ברזל, יש לנו... זה, כיפת ברזל. חושב, גנים. איפה הנסיעה בעול? איפה הרגשה? אז מה אם אתה גר באזור המרכז? אז מה? איפה הנסיעה שלך בעול עם מישהו אחר? כשאתה רואה אבא שושב 7 על ילד, אמא שבת 7 על ילד. מה אתה עושה? איך אתה מסוגל לעבור כך לסדר היום? שלא נהיה בחינה כזאת של עשור או בטייבס. והמערכה מתחממת, זה לא הולך להיגמר פה. בצפון נדלק. וכשזה ידלק, אוי לא בואי לנפשוי. מה שעברנו שם זה פינת, זה גרגירים מול מה שיש שם. ואנחנו יושבים שקטים. שקטים, אומרים פרק תהילים אחרי, אוח שם, מה אתה רוצה? אמרתי עם הממקים קראתיך, אוח שם, סגור, עשי טבעי. רבותיי, אנשים גדולים לא ישנים על המיטות שלהם. אם חיילים ישנים על הרצפה ועל הדיונות בחול, אני גם חייב לעשות את זה איתם. כמו שחופץ חיים במלחמה ישן על הרצפה. אוח שם, אני ישב על הרצפה. חיילים נלחמים, אני ישן על מיטה? איפה הנסיעה בעול? איפה הרגשה שאתה נמצא שם? רבותיי, יש לנו כוח תפילה בידיים, מגיע עשור בטייבס.
הקדוש ברוך הוא יושב עם פמליה של מעלה ודן, ייבנה בית המקדש או לא? זה הכוח שלו. תפילה! מה יש לנו? שלקחתי מיד לאמרוי בחרבי ובקשתי, בצלותי וברתי. מה הכוח שלנו? זה החרבות שלנו. אין לנו מישהו שיכול היום להסתכל על נקרסטרלה, לשים לו עין ויעשה גל של עצמות. אין! אם היה, הוא היה עלה למרום ושואל מת האיש לבוש עבדים, לקבל את הגזרה או לא? אין לנו את זה. איך אנחנו מתכננים מחר לעשור בטבס? מה אתה מתכוון לעשות בצ'חיס מחר? אתה הולך לאיזשהו מקום אחר חוץ מלשבת במדרש? אתה מתכוון לטייל באיזשהו מקום אחר? מחר ערב שבת, יום קטר יש הכנות לשבת, יש מקווה ממקלחת וקניות, הלך לך 3 שעות רק מסביב לכל העניין של עצמך. חייבים לקום מחר ב5:30 בבוקר. מחר להתחיל את העבודה של היום שלנו. בתפילות, בתהילים, בסליחות, כל מה שאומרים, יודגים במידות של רחמים, אבינו מלכנו! כל מה שצריך לעשות, להתפלל לקדוש ברוך הוא, לקרוא את השמיים, זה יום שהקדוש ברוך הוא יושב לדון, ייבנה או לא ייבנה. זה היום כיפור שלנו. אבל אני רוצה להביא עוד דבר אחד. שמצאתי שמביא את זה התלמיד של החסם סופר, בספר שנקרא מגילת סדרים. הוא שמע מהחתם סופר, ייתכן שזה נמצא בחתם סופר, אבל לא ראיתי. שמעתי מהחתם סופר שיעקב אבינו נפטר באלף דחג הסוכות. אלף דחג הסוכות נפטר יעקב אבינו. כמה זמן בחו עליו? 70 יום. יש 40 ימי חנתה ועוד 30. 70 יום. אחרי 70 יום יצא הלוויה. שואל החתם סופר, תספור בבקשה. מיום אלף דחג הסוכות, 70 יום. לאיפה הגעת? לא. חפי בחודש כסלב. 70 יום. חפי בחודש כסלב, מה זה? מה זה חפי בחודש כסלב? חנוכה. אמר החתם סופר, לכן הימים האלה הם לא ימי משתה ושמחה. אלא מה רק? מהלל והודעה. אין ימי משתה ושמחה ביום שהארון של יעקב אבינו יוצא בדרכו לקבורה בארץ ישראל. יוצאים מהמקום שיצא הלוויה מהבית של יעקב אבינו בגושנה, ועוברים דרך מקום שנקרא גורן העתד. מה עושים שם? אבלות 7 ימים. בבקשה, מחפה בכסלו 7 ימים, איפה הגעתם? איפה הגעתם? סוף חנוכה. משם 6 ימים, אומר הרמב"ן, משם עד ארץ ישראל, אומר החתם סופר, הגיעו כולם למערת המכפלה 10 בטבת. זה היום שבו נקבר יעקב אבינו במערת המכפלה. באים לקבור אותו, אתם יודעים מי מגיע? עשיו הג'ינג'י. בא עשיו הג'ינג'י בן 147, ואומר, אתם לא תקברו אותו. מה זה לא תקברו אותו? אומר, זה חלק שלי. אני פה, הקבר הזה הוא שלי. אבל מה פתאום? בקברי אשר קריתי לי, אבא הביא לך את כל הכסף, בשביל שתיתן לו את החלק הזה. איזה כסף? מה פתאום? לא נתן לי גרוש. אמרו לו, יש מכתב, אתה רשום עליו, זה נמצא במצרים. סבא השאיר מכתב וכתב ששילמתי לעשיו את כל הכסף שהבאתי מבית לבן, הבאתי לך, שילם את זה. זה נמצא במצרים. בבקשה, תביאו את זה. מי יביא? אז לא היה כתבמים. צריכים ללכת למצרים ולהביא. מי? נפתלי, היה שלוחה, צריך לקחת סוס ולידור למצרים. לא, אין להם ברירה, יושב ההוא, הג'ינג'י הזה. הוא היה לו כוחות, וחסם, עשה חסימה, לא נותן לקבור אותו. מגיע חושים בן דן, אומרת הגמרא, סוטה י' ג', חושים בן דן, חירש אילם. הוא שואל, לא, מה? מה יש פה? לא, מה זה, אתה רואה, זה עשיו, זה הדוד שלך, הוא מה, רוצה, לא, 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 הוא אומר שהקבר שלו, נפתלי הלך להעביר, מה, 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 מה? סבא ישכב פה על הרצפה, שנפתלי יחזור, יומיים ילך יחזור, בינתיים סבא ישכב פה על הרצפה, שקל קולפי, תפס מבוטה, אתם יודעים מה זה מבוטה? מבוטה, נתן לעשיו מכה על הראש, טח, ושני העיניים שלו יצאו מאחורים, מההדף, יצאו שני העיניים מאחורים, אומר תוספות, הוא לא הרג אותו, תוספות נמצא במסכת גיטין, מי הרג אותו בסוף? יהודה, המכה ביהודה, ידחה בעורף אויביך, הוא הרג אותו, העיניים שלו יצאו מאחורים ונפלו למרגלות רגליו של
יעקב אבינו. יעקב אבינו פתח את העיניים שלו, יעקב אבינו לא מת, ונתן חיוך. חזן הקם, ברוך השם. יופי, זהו שאמרה רבקה, למה אשקל שניכם יום אחד? מה זה? אומרת הגמרא, הם לא מתו ביום אחד, אבל דבר אחד לפחות היה. מה? נקברו ביום אחד. מחר ההילולה של עשיו, לידיעתכם. מחר ההילולה, לא צריכים משניות. אומר החתם סופר, תזכור, שהקדוש ברוך הוא יתברך שמולד, נתן ליום הזה כוחות, להוריד את הראש של ראש מלכות אדום, הראש שלו ירד בעשרה בטבת. אם הראש שלו ירד בעשרה בטבת, גם הראש של סינואר יכול לרדת בעשרה בטבת. ולא רק הוא, גם החיזבאללה, וגם הטרללה, וגם מוחמד דף, וגם אני לא יודע מי. אבל אנחנו לא מספקים בראשים, אני לא צריך ראשים. אני לא צריך לא את הראש של סינואר ולא את הראש של חיזבאללה, לא צריך אותו. אני צריך רק דבר אחד, את מלכנו בראשנו, אני רוצה את מלך המשיח, אני רוצה את בית המקדש, זה אני רוצה. אני לא מחפש חיסולים של סינואן, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ידאג, שהוא יעלה על מטען חבלה, שלושתם ביחד ויעופו. לא צריכים לטפל, הקדוש ברוך הוא יודע לטפל. בקשה אחת יש לי, ריבונו של עולם, שלח לנו את משיח צדקנו, לא נחכה שחד וחלילה תיפתח מערכה בצפון, ואז נשאק למה לא קראנו את השמיים. אם היינו יודעים מה קורה בשנה הזאת, איפה אנחנו נמצאים משמחת תורה, מישהו היה הולך הביתה ביום כיפור? מישהו היה עולה על ישועו ביום כיפור? היינו קוראים את השמיים בתפילה כדי להביא בך את ישועת עם ישראל. אלא מה? לא ידענו. הנה אנחנו כבר יודעים. מחר מגיע יום כיפור חדש, שהקדוש ברוך הוא דן אם יבנה בית המקדש או לא, הוא דן אם יבוא משיח צדקנו או לא. זה היום! אל תגיד לא ידעתי! אם הייתי יודע, הייתי בעשרה בטבת, צם ומתפלל מחמש בבוקר עד חמש אחרי צהריים. הנה אתה יודע, ואתה יודע שלמעלה שם הכל מתחמם. אתה יודע שבצפון הכל מתחמם. אל תגיד לא ידעת. אל תחכה כמו שאנשי ירושלים. יש לנו את אביקה בן גברתי, יש לנו כיפת ברזל, אנחנו מוגנים. יש לנו כזה קטבמים, אמר אבאלה. היו כבר רחפניך אנשים שסמכו על אביקה בן גברתי, עד שבאה הרוח והפילה אותו. איי, אם היו מתעוררים בתשובה שלוש שנים, זה לא היה קורה, אז למה אנחנו מחכים? בוא ננצל את היום הגדול הזה. בוא ננצל את עשרה בטבת הזה, שכל אחד ואחד יקרא את גזר דין שמיים, ויבטל מעלינו את הגזרה הזאת. הקדוש ברוך הוא יתברך שמו, יביא רפואה שלמה לכל החולים, יחזיר בחזרה את כל השבועים. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יעזור לכל המשפחות שנמצאים בבתי המלון, שלא חס וחלילה ינזקו. יש כאלה שנמצאים בשבי של החמאס, יש כאלה שנמצאים בשבי של היצר הרע באותם מקומות. הקדוש ברוך הוא יעזור, שבעזרת השם יביא לנו את משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן.